אחר, להאזין לרדיו אחרת. המחזור הבא. צהריים טובים לרועי קופרמן. אהלן, צהריים טובים. מכבי תל אביב והפועל כפר סבא. אתה יודע מה, בוא ניקח את שתי הסדרות ביחד. הערב המשחק השלישי והאחרון? עושה רושם שכן. הפועל כפר סבא מגיעה לאדר יוסף, היא לא ניצחה עונה באדר יוסף. היא קבוצה שמסוגלת להפתיע, לא בטוח שהיא מסוגלת, אם נהיה ריאלים. זה מאוד תלוי באיזה מזל השחקנים שלה מגיעים, גם מהצד המנטלי וגם מהצד ה... אתה יודע, חלק ראיתי פצועים, בכלל הם מגיעים בוא נגיד, כי גם אני ראיתי ביום שבת את המשחק, ודני ווילסון נראה לי ככה בסופו מדדה עם פציעה ברגל. אבל הוא היה השחקן הבולט בכפר סבא. ועדיין, שמע לי, בסוף המשחק הוא דידה. הבנתי. יכול להיות שהוא צבר את הנקודות שלו בהתחלה גם, אתה יודע. סטטיסטיקה, אוקיי. אתה רואה אותה רק במבט אחד, אתה לא רואה אותה פר מערכה. גיא בן גל עדיין לא הגיע לסדרה, אני זוכר שבמשחק נגד מתי אשר הוא לא שחק בגלל פציעת כתף, לא יודע אם זה עדיין משפיע עליו או לא, הוא לא היה מספיק טוב במשחק האחרון. מבחינת מכבי תל אביב היתרון מוחלט? בכל עמדה במגרש? אתה צריך להשקיע מחשבה, אם בכל עמדה במגרש, אבל בסך הכל מכבי תל אביב כרגע שולטים בסדרה, אין מה לעשות, אנחנו רואים את זה גם. הסדרות שבעונה הסדירה הקבוצות נפגשו ארבע פעמים ושיחקו כל פעם חמש מערכות. בשני המשחקים בסדרת חצי הגמר לא הגיעו לחמש מערכות. איך תסביר את זה? אני חושב שכפר סבא עושים המון המון טעויות, ודרך אגב הם הובילו במשחק הראשון פעמיים 24-22 והפסידו את המערכה. שתי מערכות למעשה. וזו נקודת שבירה מאוד בעייתית, כשאתה מפסיד שתי מערכות מאוד צמודות, אתה יודע, הרוח נופלת והיכולת צונחת. ואמרתי, הפן המנטלי, איך כפר סבא מגיע מבחינת הפן המנטלי? מה אבל... צריך לקרות הערב במשחק הזה בכדי שתהיה הפתעה? צריכים לבוא מאוד מאוד מפוקסים ולהוריד מבחינה מקצועית, להוריד את כמות הטעויות, במיוחד בהתקפה הזאת. זה שאתה עושים טעויות במכה פתיחה, אם לוקחים סיכון ניחה, אבל כמות ההתקפות החוצה או לרשת, אני מדבר איתך במשחק הראשון, אם אני זוכר נכון, סדר גודל של 17 טעויות, במשחק השני 14 טעויות, בהתקפה. התקפה אין מקום לעשות טעות, גם אם הכדור, סליחה על הביטוי, מחורבן, תעביר אותו, תנסה לחסום אותו. לא, האמת שמחורבן זה ביטוי הייתי עדין, עצרתי. אני נבלתי וחיסקי נבון הטכנאי שלנו הוא כבר התחיל לרטוט בכיסא. הוא הוריד את האוזניות. כן. טוב, אז זו הסדרה הראשונה. כמובן שתפילות לא יזיקו להפועל כפר סבא. תפילות גם לא יזיקו להפועל מתי אשר מול מכבי הוד השרון. מתי אשר בינתיים לא מצליחה. א', לדעתי עדיין לא הגיע לרמה הטובה שלה. אני שמעתי שביום שבת הם שיחקו טוב. אבל מתי אשר פשוט, הוד השרון פשוט יותר טובים. הוד השרון כן מגיעים בפורמה טובה. אני חושב שדקונה נראה מצוין. לפחות במשחק שאני ראיתי. והשליטה האבסולוטית במרכז הרשת, מתי אשר לא מצליחים לעצור את האמצע עם יוחאי ועם איתמר, ודקונה עושה בשכל, כל פעם שיש לו כדור טוב הוא נותן שם ומקבל תפוקה טובה ונקודות קלות יחסית. אם מתי אשר לא מצאו לזה פתרון מקצועי, או במכה פתיחה שתשבש לגמרי את הקבלה, או בחסימה מאוד מאוד צפופה ושקופצים שניים שם, או החוסם אמצע קופץ בכל הכוח, אז יהיה להם קשה, ודקונה הוא חכם מספיק כדי לראות שאם קופצים באמצע, אז הוא ייתן את הכדורים בחוץ. ויש לו גם בחוץ, יש לו כלים מספיק טובים. קדימה, הימורים. אני לא אומר, אבל אמרנו, על פניו עושה רושם שהסדרות יגמרו היום, אבל אם היא יכולה להיות הפתעה, דעתי, היא יכולה להיות הפתעות. בשני המגרשים יכולות להיות הפתעות. תרשום 3-1 בשתי הסדרות. אתה רושם 3-1 בשתי הסדרות? אני רושם 3-1 בשתי הסדרות. הערב מנצחת הפועל כפר סבא, הערב מנצחת הפועל מתי אשר. ויום חמישי אתה נוסע לנאמן. סידרתי אותך. הרי היום לידך אני אשב, ונדע כבר אם אתה חייב לי ארוחה או לא. יאללה, סגרנו. סגרנו. הערב 7:30, ספורט 5 פלוס, מכבי תל אביב מול הפועל כפר סבא, רועי קופרמן, תודה. בכיף. כל אחר, להאזין לרדיו, אחרת.